אני שמח לפתוח את הישיבה החגיגית של ממשלת ישראל במוזיאון ישראל. מוזיאון ישראל הוא קודם כל מוזיאון ישראל, ואני אכן זוכר שהייתי פה נער וכיצד היינו מתגנבים לעץ הבלוט הבודד שהיה פחות או יותר במקום שבו אנחנו יושבים. ומאז כמובן חלה התפתחות אדירה והקימו כאן מוסד תרבותי מפואר שאנחנו חוגגים היום 50 שנה ליסודו. המוסד הזה מראה שלושה דברים. אחד, הוא מראה את הקשר שלנו לארץ בתצוגה הדרמטית ביותר, ואחד הממצאים הארכיאולוגיים החשובים ביותר של האנושות, המגילות הגנוזות. יש גם ממצאים רבים אחרים שמלמדים על הקשר שלנו לארצנו, אבל המוצג הזה, על העוצמה התרבותית שלו וההיסטורית שלו, הוא ללא מקביל. הדבר השני שרואים כאן זה את הקשר, את האוצר הגדול התרבותי של העם היהודי על תפוצותיו בארץ ובעולם. וכמובן הדבר הזה מסמל את התרומה שלנו לאנושות. וזה גם הדבר השלישי שרואים כאן, את כלל התרבות האנושית עם מוצגים אומנותיים וארכיאולוגיים מרהיבים, שמתבטאים אולי גם בעובדה שיש פה תערוכה של קיצור תולדות האנושות. זה מבוסס על ספר פרובוקטיבי ומעניין שנכתב לדעתי לא במקרה על ידי פרופסור כאן בישראל. ובכן, שלושת הדברים הללו, אני מציין אותם כדי להראות את השוני העצום של הפריחה התרבותית, החופש התרבותי, היצירה התרבותית שיש במדינת ישראל לעומת מה שקורה בסביבתנו. השמדת אוצרות תרבות, השמדת רעיון החופש, השמדה פיזית של אנשים בניסיון להשמיד רעיונות על ידי הקנאים האסלאמיים. אנחנו מקדמים את הפריחה בפנים ומגנים עלינו, על עצמנו, לדעתי גם על האנושות כולה, מהאיומים מן החוץ. הדבר הזה קשור בהמשך טיפוחה של ירושלים, אדוני יושב ראש העיר. אנחנו עובדים יחד בתנופה גדולה בהרבה תחומים, במוסדות תרבותיים, בפריצת הכביש לירושלים. כל אחד רואה את זה. רואים שאתם נוסעים לכאן, זה לא רק ירושלים, זה סביבתה, זה הנגישות אליה, זה מסילת הברזל שאנחנו חוצבים בהר, זה הפיתוח שאנחנו עושים בליבה של ירושלים, בשכונותיה, בשכונות הקצה, ויש עוד הרבה הרבה מה לעשות. אני בטוח שנשמע ממך. אני רוצה לברך אותך על העשייה החשובה הזאת, וגם לומר לך שאנחנו נתמיד בה עם כל שרי הממשלה. אנחנו נקבל היום כמה החלטות חשובות לגבי פיתוחה של ירושלים, כפי שאנחנו עושים תמיד ביום חגה, ואנחנו ביום שחרורה. אנחנו איננו רוצים לחזור אחורה, ומי שמדבר בנוסטלגיה על אותם ימים כנראה לא חי כאן. אבל אנחנו לא נחזור אחורה לעיר חצויה, עיר שסועה, עיר עם גדרות תיל וצלפים על החומות. זה לא יקרה, ואנחנו נדאג שזה לא יקרה. אבל אין זה אומר שאין לנו עוד בעיות ושאין משימות. יש רבות, יש גם מצוקות, ואנחנו רוצים לתת להן פתרון ונמשיך לפתח אותה באותה תנופה שאנחנו רואים סביבנו. הממשלה היום תקים את ועדות, כמה וכמה מוועדות השרים. יש לנו עבודה רבה. ועדה אחת שביקשתי להקים היום זה ועדת השרים בראשותי לטפל במצוקות של אזרחי ישראל יוצאי אתיופיה. הם ראויים ליחס שווה, יש להם זכויות, אנחנו נדאג שהם ייהנו מהזכויות האלה כמו כל אזרח ואזרח במדינת ישראל. מעבר לזה, אני מבקש לאחל לשרים ולשרות כולם עבודה משותפת, מוצלחת, למען אזרחי ישראל. הם מצפים מאיתנו שנרתם למענם, כך נעשה. תודה רבה. אדוני ראש הממשלה, שרי הממשלה, חבריי להנהלת העיר ירושלים, מכובדיי, אנשי המוזיאון, חג ירושלים שמח לכולם. אך מקרי או לא מקרי, בסדר? שומעים יותר טוב? שומעים? יופי. אך מקרי או לא מקרי שהנושא הראשון על סדר יומה של הממשלה החדשה הוא חיזוקה וביצורה של העיר ירושלים.
אני רוצה לומר לכבוד ראש הממשלה ולשרים היקרים, שירושלים שלנו עוברת פריחה ורנסנס תרבותי. לשמחתי הרבה, ירושלים הולכת קדימה, ראש הממשלה. אני חושב שכל בר דעת מבין, היינו אלופי התחלות הבנייה בשנה האחרונה, וירושלים רואים בה את ההשקעות בתשתית הפיזית, בחינוך, ולשמחתי הרבה, האווירה בעיר, זכינו לרכוש את אמונם של תושבי ירושלים ותושבי המדינה, שיותר ויותר מתחברים לעיר ירושלים. אין לי ספק שההישגים שאנחנו השגנו בשנים האחרונות, הם הרבה מאוד הודות לרוח הגבית החזקה שקיבלנו ממך והממשלה הקודמת, באמצעות משאבים בצמצום פערים. לא יכלנו לעשות את מה שעשינו ללא התמיכה החזקה שלך ושל הממשלה. היום אנחנו מציגים לך, אדוני ראש הממשלה, ולממשלה את תוכנית ירושלים 2020. היא בתפיסה של פרופסור פורטר ופלורידה, של תמה שסביב היתרונות היחסים של ירושלים. אותה תמה מאפשרת לנו למקד את המאמצים שלנו ולהצליח. אני מאמין שהגישה הזאת היא נכונה לכל אזור, לכל עיר, ובוודאי ובוודאי לירושלים. התוכנית, אני מביא אותה עם, על דעת התעשייה, על דעת משרדי הממשלה השונים, הדרג המקצועי, שעבודת הרקע שעשינו, ואני תקווה שההחלטות שמתקבלות היום, פלוס הבאות בדרך, יאפשרו לנו לעשות עוד קפיצת מדרגה גדולה קדימה, לטובת כלל המגזרים בעיר ירושלים. המחויבות שלי והנהלת העיר לטפל בכלל המגזרים, במגזר הערבי, במגזר החרדי, הממלכתי, הממלכתי דתי, לתושבים, למבקרים. אין לי ספק שזה ירושלים של כולנו. אנחנו בדרך הנכונה, ואני רוצה שוב להודות לממשלה ולך, אדוני ראש הממשלה, על התמיכה שהייתה, ולא פחות, על התמיכה שתהיה. תודה רבה. אני בטוח שהלא פחות, הוא לא פחות חשוב. נכון, הוא יותר גדול אפילו. תודה רבה לך. תודה.